שלום יוטיוב, אני יוני וזה גיא. אני גיא, הוא יוני. כן. אוקיי, זה הארמון שלנו שאני וגיא בנינו ביחד. תראה, הרמוניה לא אותו דבר. תראה, כן. זה השטיח האדום. שאני הכנתי. בוא נראה לכם את המדרגות. לשרת קוראים, יוני תרשום את השם של השרת. כן, אני ארשום אותו בדסקריפשן אחר כך. אוקיי, אז זה המדרגות לגג. כן. אני עושה חכה בראש שלו, בסדר, מה אני אעשה? כן. אוקיי, זה הגג, כן. רואים את כל עולמנו, תסתכל יוני מצד ימין, תראה את עולמנו. אוקיי, בוא נקפוץ. אני נופל. גם אני נפלתי, זה בסדר. הבא. אוקיי. יוני, נפלת? לא מתתי. אוקיי, עכשיו נאחל צ'סטים, פרנסים ו... אינצ'נט. כן. טוב, זה הצ'סטים. כן, פרנס, אינצ'נט. אוקיי, בוא נראה לכם את הקאבלסטון ג'נרטור. היום, חוץ מלהראות את האי, נראה את האי. כן, זה רק להראות לכם את האי. זה הקאבלסטון ג'נרטור המשופר שלנו. זה סרבר מוזר, לפעמים יוצאים נגיד דיימונד ואיירון מפה, כל מיני דברים. אוקיי, ככה הוא עובד, שמים פה רדסטון, כן, כמו שגיא שם. אוי, שיט, אני עולה באש. אוקיי, אני חי. תזכר הרבה פעמים. אוקיי, בואו נראה לכם את האינפיניטי. את האוכל לתמיד שלנו. כמו שאני אוהב לקרוא לו. גיא כתב לי פה שלט, Don't kill the cows. אוקיי. יש לנו פה מלא פרות. זאת החווה. זה היער שלנו פה. זה החווה שלנו. חווה, נכון. גם צריך להראות את החווה של הזה. של התרנגולים. אוקיי. נראה לכם את החנות שלנו שהולכת להיות בעתיד. אנחנו התחלנו לפני שבוע, ואנחנו יודעים שזה לא הכי טוב. בואו תראו מה גיא בנה פה, כניסה. יודעים על זה, פשוט נפתח, כן. זה החווה שלנו. קסים, ניקוסים, אני יודע, ניקוסים פשוט. כן, זה החווה. תודה, ניקוסים. מאוד שלי מדהימה. בואי לאכול קירות. בא לי גם, בוא להתפרע על הגזרים פה. תעמוד בתור, אני אביא לך. אתה יודע מה, אני רוצה לאכול סטייק, תיקח אתה את זה. תביא לי. זה היה נראה כאילו הקטע את זה. אוקיי. אני אקבל ככה לאפה. לא זה... תודה חווה, שהיית גם פעם בבית של יוני. כן, זה היה פעם בבית שלי. הוא גר בחנות, הוא היה גר. חיים קשים. אבל גם אתה גרת פה. עד שבנינו את הארמון, את הטירה הארמון. אנחנו בינתיים... אובסידיאן פארם, דבר חשוב מאוד. בוא נראה להם את זה. פשוט מהמם. בוא נקרא את הנערות, יאללה מהר. נקרא בו מצד שני. בוא נרוח. יותר מעניין, אני כבר בשלישי זה כבר רגיל. אוקיי, יש לך רדסטון אני מקווה? כי לי אין. כן, יש לי תמיד רדסטון, אני אוהב רדסטון. יש לך גם לבה עליך? כן, גם לבה עליי. אוקיי, אז הוא יראה לכם את זה. אני כבר מסתכלו מה קורה, שאין רדסטון. זה פשוט הופך להיות קאבל ג'נרטור רגיל? כן, מה, אל תגלה להם. אוקיי. טוב, היא הופכת לרדסטון ג'נרטור. הוא עולה באש. זה גם קרה לך. איזה רדסטון ג'נרטור אתה רואה, שתי רדסטון יצא. כן. קיצר היה לקחת. עכשיו זוז, שמתי לה. עכשיו תשרף יוני. ועכשיו כשיש פה רדסטון, טם, טלללם, קסם. כן, יוני עוד הבין מה זה, רק שתדעו. כן, הבנתי. עוד לא קלט את זה, איך זה קורה. לא, אני הבנתי. בוא, זה ה-FK משין. לא מאוד אוהב את זה. כן, פשוט. אם אתם לא רוצים שיעיפו אתכם מהשרה בגלל שאתם לא זזים, אתם פשוט בזה וזהו. כן, זה פשוט לא זזים וזה מה שזה. הכל שורף את יוני, סתם.
בפרק הבא שלנו אנחנו נחלק את הטירה לשתי בלי קומות. ספוילרים, בלי ספוילרים. כן, הוא אוהב לתת ספוילרים. נחלק את הטירה לשתי קומות בפרק הבא שלנו, עכשיו אנחנו רק מראים לכם את המקום. ובלי ספוילרים אומרים מקום המאה. אוקיי, זהו, לא? יש לנו עוד משהו? חוות קקטוסים. חוות קקטוסים, ששם דקה קקטוס הכי ענק בעולם, אני חושבת שהמושג שלו את יוני, איך זה קרה. כן, יוני, יש משהו לומר לנו? לא. אוקיי, זה בערך, זה בעצם הכל. נתראה בסרטון הבא. ביי. לייק וסאבסקרייב וקומנט. כן. ביי.